Bergamo, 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 Bergamo. Saatlerinde yol yapımında çalışan işçilere saldırdı. Hakkari Valiliği'nden yapılan açıklamada Yüksekova ilçesinin Onbaşılar Köyü Ağaçlı Mezrası'nda yapımı devam eder. קונסטנטינופול, שזהו איסטנבול של היום, קונסטנטין שהיה קיסר הרומי, נתן גושפנקה לנצרות להתחיל בצורה חוקית באימפריה הביזנטית שלו, ולאחר מכן הלנה ב-388 לספירה אימצה את הדת הנוצרית כדת הנוצרית של ביזנטיה, והשאר זה היסטוריה. אנחנו ניכנס כרגע ברגנון, שזה היה השם העתיק יותר. המקום הזה הוא אתר היסטורי ארכיאולוגי, יש כאן בזיליקה אדומה, והמקום הזה נחשב לאחד משבעת הכנסיות הראשונות בעולם הנוצרי. הפסל שנמצא לימיני של דמות מצרית שסגדו לה גם המצרים כמובן. משום מה הפסל הזה גם נמצא כאן בטורקיה, ולא סתם, מכיוון שהערבים עם הכיבושים הרחבים שלנו נמצאו כל מיני אלמנטים מיתולוגיים מאמונות שונות, והם פשוט נתנו להם שמות שונים. למשל, הפסל הזה שנמצא לימיני זה פסלה של סחמט, הפסל של ראש האריה בגוף האישה. זהו כמובן שחזור, אך השחזור הזה מנסה להיות מדויק למקום. המקום הזה בהיבט הארכיאולוגי התחיל להיחפר ולהתגלות בשנות ה-30 של המאה ה-20, ועם הזמן הם הבינו שהגיעו לממצא מאוד חשוב בהיבט הארכיאולוגי, בהיבט ההיסטורי, והם התחילו באלמנט של שימור של המקום הזה. המקום הזה גודלו הוא כ-270 מטרים על 100 מטר רוחב. אני נמצא כרגע בתוך האולם האדום עקב הבנייה בעריכים האדומים שנתנו את הצבע האדום למקום הזה. המקום הזה, כפי שאתם רואים מאחוריי, היה לסגידה ועבור תקשור עם האלים של התקופה הקדומה. מאחוריי נמצא מסבח למעשה לאלים. לפני הרומאים שלטו כמובן היוונים באזור הזה. על היוונים היו את האלים שלהם, לאחר מכן הרומאים כבשו אותם, והם פשוט שילבו אלים יוונים, הלניסטים, עם האלים שלהם, של הרומאים. וכמובן שהרומאים גם כבשו את מצרים, אז הם לקחו אלים מהמיתולוגיה המצרית ושילבו אותם ביחד עם המיתולוגיה הרומאית. המון המון תרבויות עברו כאן באזור הזה, חלק מהם זה החיטים, הסלג'וקים, הססנים, הפריגים, הלידים, וכמובן שהרומאים והיוונים, ויש גם את העותומנים, מלחמת העולם הראשונה למעשה פיזרה אותם. עד כאן. זהו המתחם המערבי כאן בתוך הבזיליקה האדומה. ישנם היסטוריונים שאומרים שכאן נערכו כל מיני אלמנטים של קאט שהייתה בתקופה ההיא של הרומאים. נמצאו כאן לא מעט שרידים ארכיאולוגיים, כפי שאתם רואים בתמונה כרגע. אם כן, זהו האזור המערבי. באזור המזרחי של הבזיליקה נמצא היום מסגד, ובשעת צהריים, כפי ששמעתם מקודם, ניתן לשמוע את המואזין כאן היטב, וזהו חלק ממתחם
הבזיליקה האדומה כאן בפרגמון. אני עושה דרכי כרגע אל האקרופוליס שנמצאת בהמשך העלייה. שימו לב לרחוב שאני נמצא בו כרגע, שימו לב לתמונות שרצות על המסך. הרחוב הזה מזכיר מאוד את כפרי יוון ואת אזור הבנייה של יוון העתיקה, מכיוון שהכל השתלב ביחד, כל התרבויות העתיקות הללו השתלבו אחת בשנייה, וניתן לראות מוטיבים מתרבויות כגון ההלניזם, שזה יוון העתיקה, עובר לרומי העתיקה, ומשם ממשיך הלאה עד שאנחנו מגיעים לאוטומנים. זה אומר שהריצוף, סגנון הבנייה, החלונות, הבנייה של דני החלון, של הדפנות, וכל המוטיבים הללו חוזרים ונשנים עד הבנייה של האוטומנים אפילו. וכפי שאתם רואים בתמונות, זוהי הבנייה שנמצאת כאן בעיר פרגמון העתיקה, מערב טורקי. זהו כרטיס עלייה על הרחבל כאן שלקח אל תוך האקרופוליס. האקרופוליס פירושו העיר הגבוהה. זהו כרטיס כניסה לאקרופוליס שנמצא במערב טורקיה. היי חברים, אני ממשיך את הסיור שלי מהבזיליקה האדומה, ואני נמצא כרגע בפסגת האזור שנמצאת הבזיליקה האדומה, הלא היא העיר העתיקה פרגמון, או בשמה הנוכחי ברגמה. אקרופוליס זו מילה ביוונית, למעשה זה אקרופוליס. אקרו זה גבוה, פוליס זו עיר, משמע העיר הגבוהה. ניתן למצוא כמובן את האקרופוליס המפורסמת באתונה, וכאמור האקרופוליס הזו על פי ממצאים היסטוריים ארכיאולוגיים נבנתה על ידי ההלניסטים. שימו לב, הלניזם מתכוון ליוון העתיקה, זאת אומרת שההלניסטים בנו את המקום הזה על פי ההיסטוריונים ארכיאולוגיים, ואותם כבשו הרומאים, והם המשיכו באלמנט של הסגידה לאלים של היוונים, רק בשם הרומאי. למשל אפרודיטה הפכה להיות ונוס וכו'. אני בסיור הזה אכנס אל תוך העיר עצמה, אתם תראו את זה בתמונות הבאות. בואו ניכנס נראה מה ניתן לראות כאן באקרופוליס של מערב טורקיה. המקום שאני נמצא בו כרגע היה מקום סגידה וזבח לאלים של התקופה ההלניסטית ואחר כך הרומאית. כפי שאתם רואים מאחוריי נמצא ממש המזבח למוטיב הסגידה של האלים שלהם, הם קוראים חורון. בתקופה ההיא המוטיב האמונתי באלים הללו היה כה חזק, עד כדי כך שבכל מקום נתון הם היו פשוט עושים איזשהו מזבח קטן כגדול להנצחת אותם אלים שלהם. שימו לב בתמונות שרצות כרגע במסך איזה מקום אסטרטגי זה, את הגובה שלו כלפי הטופוגרפיה שנמצאת באזור הזה. אנחנו נמצאים ממש בפסגה של העיר פרגמון העתיקה, ברגמה הנוכחית, וניתן לראות את כל העיר הנשטחת לפנינו, וזה אומר שהיה להם פה יכולת הגנה טבעית מפני תקיפות של אויבים וכו' בתקופת קדם. מה שאתם רואים זה שרידים של התיאטרון שהיה בתקופה הזו, ומעליי נמצאת האקרופוליס, העיר הגבוהה. המקום הזה גם היה שייך לעיר פרגמון העתיקה, היום היא נקראת ברגמה בטורקיה, וכמדריך טיולים אני מאוד מאוד מתרגש בכל פעם שאני מגיע לאתר ארכיאולוגי כזה, מכיוון שאני רואה את היכולות הכל כך מתקדמות שהיו לבני אדם בתקופת קדם, שזה פשוט מצמרר אותי, וזו גם פריבילגיה שיש לי היום את היכולת גם בתור מדריך וגם בתור אדם לראות ולבחון את המקומות הללו. אנחנו נבקר במקומות הללו כחלק מהטיול הבא שהוציא אל טורקיה. בסמוך לתיאטרון שנמצא מאחוריי ניתן למצוא פה מבנה נוסף של פולחן סגידה לאלים שלהם. המקום הזה פשוט עוצר נשימה, בנוי משייש. שייש, להבדיל מאבן גרנית, זה אבן שעברה מטמורפוזה. לא אכנס לזה כרגע,
אבל זה שונה מגרנית. בנוסף, ניתן למצוא פה גם אבני גיר וגם בזלת, שמהם הם בנו את כל המתחם האדיר והמפואר הזה. אגב, מרמרה, המקור של המילה מרמרה מגיע מיוונית, וזה מרמרון. ומרמרון זה שיש, מי שלא ידע. זאת אומרת שים המרמרה זה ים השיש למעשה. מאחוריי ניתן לראות את העיר ברגמה המודרנית, וכאמור היא נמצאת ממש בתחתית למרגלות האקרופוליס שאני נמצא בו כרגע. העיר הזו נבנתה בתקופה של האוטומנים כמובן, ולא סתם היא נבנתה כאן, מכיוון שהם הרגישו פשוט ביטחון לבנות את העיר הזו, העיר המחודשת הזאת, ברגמה, בסמוך למקום האדיר הזה. ציינתי מקודם לגבי מרמרה, שפירוש המילה מרמרה זה שיש. יש את המושג מאבי מרמרה, שזו הספינה שיצאה מטורקיה בשנת 2010 וניסתה לחדור את המצור שצהל הטיל על האזתים ברצועה. מאבי פירושו כחול, מרמרה פירושו שיש. זאת אומרת, מאבי מרמרה פירושו השיש הכחול. וזה לידיעה כללית ממני אליכם בתור מדריך טיולים, שתדעו את המושגים. עד כאן. העלייה שאני עולה כרגע היא העלייה שלקחה לכיוון האגורה, השוק המקומי של העיר העתיקה, אקרופוליס, כאן במערב טורקיה, פרגנון העתיקה. זאת אומרת שהקרבה מהאגורה, מהשוק למזבח היה כל כך קרוב, כך שהם לא נצרכו להוציא המון אנרגיה בטיפוס או בהליכה סתמית, אלא ישר קנו וזבחו את מה שהיו צריכים לזבוח על פי האמונה שלהם. מאחוריי נמצא מזבח שנבנה בלעדית עבור האלה אתינה. אתינה הייתה האלה המגינה של היוונים ההלניסטים. המזבח הזה נמצא ממש מעל התיאטרון, היכן שכל האלמנט התרבותי התנהל בימים הקדומים. שאני נמצא כרגע, המבואה הזו הייתה למעשה הבסיס של העיר העתיקה אקרופוליס. הייתה לראות מבואה מאוד מאוד מרשימה, מבואה שבשקט הייתה יכולה להיות כסצנה באחד מהסרטים ההוליוודיים של היום. אם כן, זהו הבסיס של כל העיר העתיקה הזו, אקרופוליס. של טרייג'ן. טרייג'ן היה הקיסר הרומי ב-98 לערך אחרי הספירה. הוא סיים את חייו המאה השנייה לספירה, כאשר אדריאן ממשיכו, אדריאן הקיסר שהמשיך אותו, סיים את הבנייה של האתר המרשים הזה, שהיה למעשה מזבח. המזבח הזה כאמור נקרא המזבח של טרייג'ן, והוא נמצא כאן באקרופוליס, בעיר הגבוהה כאן במערב טורקיה, כחלק מהעיר העתיקה פרגנן. ניתן להבחין כאן בעמודי שיש מאוד מאוד מסיביים, מאוד גבוהים,
מגיעים לגובה של בין 6-8 מטרים. כל משקל של עמוד כזה שוקל כמה וכמה טונות. שימו לב לקונסטרוקציה שיש מעל העמודים הללו. קונסטרוקציה מאוד מאוד מסיבית ומרשימה גם כן. אם כן, זהו חלק מהמוטיב שהיה כאן לאחר שהעיר הזו כבר נבנתה. בתקופה של הרומאים כאמור, המקדש או המזבח של טרג'ה. על פי ממצאים ארכיאולוגיים והיסטוריים שנמצאו כאן במקום, החוקרים גילו שמה שאתם רואים כרגע זה אקוודוק למעשה, אקוודוק רומי, כאן שהם היו מחסנים מים. מכיוון שאנחנו נמצאים בעיר שכזו גבוהה, האלמנט של הביטחון נמצא כבר בצורה כל כך ברורה מכיוון שאנחנו בגובה. דבר מאוד חשוב שצריך לספק לתושבים זה את האלמנט של המזון וכמובן המים, שכמובן לא ניתן לחיות ללא מים. ובצד גאוני ואמביציוזי, הרומאים פשוט חפרו תעלות לאורך של 45 קילומטרים בסך הכל, כאשר הם מזרימים מים מנהר שנמצא לא רחק מכאן. שימו לב בתמונות שהכנסתי כרגע, הסכר הזה, אם אתם מורידים אותו, יוצר לנו נהר מסוים. מהנהר הזה הוסטו על ידי הרומאים ושימשו עבורם לאספקה שוטפת של מים, על ידי אספקה של מים סדירה לתושבים שחיו כאן. היו כמה וכמה אקוודוקטים כאלה, זהו רק אחד מהם, זהו מספר 3. ישנם עוד כמה כאלה, אך זהו המרכזי שבהם, ולכן בחרתי לצלם אותו בסרטון הזה. עד כאן. זהו הנהר שממנו סיפקו מים הרומים לתושבים של המקום הזה, של האקרופוליס. שימו לב, היום זהו סכר, מרשים ביותר. אלו הם כלובי דגים, מה שאתם רואים כרגע בתמונות. והיוזמה המדהימה הזו להצליח לעלות מים לגובה שכזה, פשוט מרשימה בכל קנה מידה. על אחת כמה וכמה, בתקופת קדם, אני מדבר על 2,000 שנים לאחור. כפי שאמרתי כשהייתי באמזונה של פרו, יש מנהג ידוע כאשר זורקים מטבע, ניתן לבקש איזושהי משאלה. אז אומנם כאן אין מים, אך זהו באר המשאלות של העיר אקרופוליס, בעיר העתיקה פרגנן. נזרוק ונקווה שיהיה שלום עולמי ושיהיה לי בהצלחה במסעותיי. שנמצאים מאחוריי כרגע הם ארמונות המלוכה שהיו כאן באקרופוליס של פרקנן. כפי שאתם רואים הם ארוסים, אך הם היו ארמונות המלוכה. ישנה סברה בקרב הארכיאולוגים כי רעידות אדמה חוזרות ונשנות, מכיוון שטורקיה נמצאת במקום של רעידות אדמה מועד. הם אלה שהרסו את רוב העיר הקדומה הזו מתקופת רומי ויוון העתיקות. באבן זו ניתן לראות את החציבה בסלע בכדי לסטט אותה לכדי אבן כפי שהיא הונחה, וזוהי העבודה הסופית. זה מכיוון שלא היו להם כלי עבודה מתקדמים כמו שיש לנו היום, שיכולים להביא אבן לצורה כזו שטוחה כפי שאתם רואים כרגע בתמונה. מאחורי נמצא הנהר שזורם באזור האקרופוליס של פרגנן, של העיר העתיקה פרגנן. כפי שאתם רואים היום זהו סכר למעשה שיוצר את המים ויוצר כאן אגמון קטן. בתקופת קדם לא היה כאן הסכר הזה, זאת אומרת שהם היו שואבים את המים בצורה כזו או אחרת ומעלים אותם לכאן על ידי אקוודוקטים, ואני מדבר על התקופה של הרומאים. חברים, בנקודה זו אני מסיים את הסרטון אודות פרגנן, סרטון מרתק מבחינתי. זה חתיכת היסטוריה ארכיאולוגית מדהימה ויוקרתית הייתי אומר, ביכולות של הארכיאולוגים לחשוף ולתאר לנו את החיים שהתרחשו בציוויליזציה האנושית לפני מעל 2,000 שנה. יש לציין כי האתר הזה הוא משופץ ומשוחזר בחלקו. לא כל מה שאתם רואים זה אותנטי, אך יחד עם זאת
השיפוץ והשחזור מנסה להתייחס ולשמור על מוטיבים אותנטיים כפי שארכיאולוגים מצאו לנכון לשחזר שיתאימו לתקופת קדם. ניתן לראות בבירור שהרוב הארכיאולוגי המוחץ כאן הם עדות חיה ואותנטית לבנייה שהתרחשה כאן למעלה מ-2000 שנה. כאשר הוציא טיול בעתיד אל טורקיה, אנחנו נבקר באתר המדהים הזה ובפרגנן העתיקה בכלל, כולל גם הבזיליקה האדומה. המתאימים מוזמנים. תודה לכם שצפיתם בסרטון זה. רמבו טיולים, טיול הכנה, טורקיה, יוני 2019. תרבות, אתגר, ידע. ליזמיר, מברגמה, תהיה נסיעה טובה.